שלום, שמי רב דוד ספרלינג, ואני, יש לי את הזכות ללמד פה בנשמת, הלכה, מחשבה, וגם להיות בקשר עדוק עם כל התלמידות. פה אנחנו לומדים את עולם ההלכה. למה יש דעות אחרות? איך ללמוד הלכה? איך אפשר לגשת להלכה? למה אומרים ככה? מאיפה זה בא? לאן זה הולך? אז הדבר הראשון שאנחנו עושים בשיעור זה, יש חברותה, מודרך, עם לימוד ההלכה בעומק. וגם אם בסוף נגיע למסקנות מה לעשות בחיים עם ההלכה ואיך להפעיל את זה בפועל, מה טוב. יש לנו חוג שבזמן החופשי הבנות מקיפות את כל ההלכות הנצרכות מהקיצור שולחן ערוך, נפגשים פעם אחת בשבוע ביחד, חבורה, חוג כזה, ואנחנו מדברות על איך לקיים את ההלכה למעשה, אם אני אישה, תמניה, על הירח, בחופש, איך לקיים את ההלכה הזאת. אחת מהדברים היפים ביותר בנשמת היא איך כל הקבוצות, שכל אחת יש לה מערכת ולימוד נפרד, באים ביחד בבית מדרש אחת. אני משדך שידוכים בלימוד ביחד, לראות בת שבאה מחוץ לארץ, לומדת עם בת ישראלית, לימוד בת מהעדה האתיופית, לומדת, מלמדת, ללמד איזה בת שבאה מדרום אמריקה. לראות את עם ישראל בא ביחד, לייצר בית מדרש אחת, הוא דבר נפלא. זה אחד מהדברים הכי מאירים ומצמיחים פה בנשמת.